אז זה משהו מיוחד בשיטת NLP, שהיא שיטה מאוד מאוד מדויקת. היא לא שיטה של תיאוריות, יש הרבה תיאוריות, אבל בסופו של דבר, הכל מגיע למשהו מאוד, פסים מאוד מעשיים, סדר מופתי, איך מעבירים אדם מנקודה א' לנקודה ב'. קצת על איך התפתחה השיטה, ואני אתן לכם אחר כך גם זמן לשאלות, וגם בסוף המפגש אני אשאר כאן, למי שרוצה שאלות אישיות. אז אני קודם אבל אתן ככה את המעטפת. אז שני חוקרים, ריצ'רד ונדלר וג'ון גרינדר, אחד פרופסור, השני דוקטור, הם הצטרפו ביחד לחקור אנשים מאוד מאוד מוכשרים בתחומם. זה היו מילטון אריקסון, פריץ' פרלס ווירג'יניה סאטיר. הם היו מטפלים מאוד מאוד מצטיינים, יוצא דופן בכל קנה מידה, והם אמרו בוא נעקוב ונחקור מה הם עושים, מה הם עושים שונה משאר האנשים. אגב, למה צריך לחקור? פשוט תשאל אותם, מה צריך לחקור? לחקור זה אומר שהם הקליטו שיחות, פרוטוקולים, דיברו עם מטופלים, דיברו איתם, הם ממש עשו פרוטוקולים ועברו מילה מילה. אני שואל אתכם, למה צריך לחקור אם האנשים האלו חיים? אפשר לשאול אותם מה הם עושים. מה לדעתכם הסיבה שאתה צריך לחקור ולא רק לשאול? אנחנו יכולים לכתוב כאן בצ'אט או לפתוח רמקול. מישהו חושב שיש לו תשובה? אולי? ערב טוב. ערב טוב. מרתק. אני מנחשת, כי לא הכל עובד במודע. הרבה פעמים אנחנו פועלים שלא במודע. אז לא תמיד יש תשובות לי. יפה. אז אני הולך איתך ואני אעבה את זה קצת. בעצם, וירג'יניה סאטיר לדוגמה הייתה מטפלת משפחתית. בסדר? עכשיו, יש המון מטפלות משפחתיות באותה תקופה, ואם היינו שואלים אותה מה היא עושה, הייתה מלמדת אותנו מה שעושים עם מטפלות משפחתיות, אבל היא לא הייתה, כנראה לא הייתה לדעת מה היא עושה שונה מאחרים. זה יכול להיות שזה היה בלא מודע שלה, באמת זה היה בלא מודע שלה. אגב, אחר כך חירו לה את העבודה וזה קצת בלבל אותה, כי זה עבר למודע, אבל תדאגו זה יסתדר. ובעצם אמרו להם, בואו תראו לנו איך אתם עושים, ואנחנו נגיד לכם מה אתם עושים. והם נתנו להם להיכנס לקליניקה, להקליט, לדבר עם הקליינטים, איתם. וזה המחקר הראשון שפרץ סדר של ה-NLP, וזה המשיך משם, נקרא מודלינג. זה למדל מצוינות. זה בעצם, אם אתם רוצים להבין אולי את פריצת דרך שהייתה, עד אז עולם הפסיכולוגיה חקר בעיות, חקר מחלות נפש. פתאום באים אנשים וחוקרים מצוינות. הם בעצם לוקחים אנשים שמצטיינים בעולם הטיפול, וחוקרים את המצוינות שלהם. כן, זה כמו חקר ההצלחות, בדיוק, זה כמו ההבדל לבדוק, אתה רוצה לפתוח חברה, אתה יכול לחקור חברות כושלות, אתה יכול לחקור גם חברות מצליחות. כן, בסוף של הדברים אתה גם תבין את זה וגם תבין את זה, אבל שאלה איפה המיקוד. אז חקרו את ההצלחה שלהם, ואחר כך זה הלך והמשיך, וחקרו עוד הצלחות. זה נקרא ב-NLP מודלים, שממש יש שיטה איך למדל הצלחה, ולהוציא מזה כלי ומשהו שיכול ללכת לכל אדם. לפי דעתכם, אני מעלה איזה מקור ביהדות, אולי תומך בדרך הזאת של לעשות מודלינג, לחקור הצלחות. איזה ציטוט מהיהדות קשור לזה. מוזמנים לכתוב לי כאן בצ'אט או לפתוח רמקול, תרגישו בנוח. תחשוב טוב, יהיה טוב. אבא אומר, תחשוב טוב, יהיה טוב. אוקיי, זה מהבעל שם טוב. אני אומר ללמוד ממישהו אחר, לחשוב טוב זה אני לא חייב ללמוד ממישהו אחר, אני יכול ביני לבין עצמי, איפה יש לנו מקור ביהדות שאומר, זה רעיון טוב ללכת ללמוד מאחרים, את ההצלחה שלהם. סליחה, לא שמעתי כנראה נכון, מכל המלמדה השכלתי. מכל מלמדה, יופי, אני לוקח אותך טיפה אחורה בפסקה הזאת. איזה הוא חכם הלומד מכל המלמדה. זה באותו פרקי אבות. יפה, וראו עיניך רואות את מוריך, זה משהו קצת שונה, אני לא אכנס לזה, אבל איזה הוא החכם הלומד מכל אדם? זה אומר שתי דברים. אחד, שמכל אדם יש מה ללמוד, ומכל אדם אני יכול ללמוד. כלומר, אני לא אומר, זה שלו.
הנה, אני, הוא, כל הכבוד לו. אני אומר, אם הוא עושה את זה, כנראה שגם אני יכול ללמוד מזה משהו ולשפר את עצמי. כמובן שאני כנראה לא יהיה בדיוק כמו, כי כל אחד יש את האופי המסוים שלו, אבל אם אני אלמד מהמטפלים הטובים ביותר, בטוח שאני אהיה מטפל טוב יותר. ומה, אני אראה לכם דוגמאות על תהליכים שתלמידים שלי עשו בסטאז', ואפילו אני אראה לכם תהליך שאני עשיתי לפני הרבה שנים בפעם הראשונה, להסיר פוביה בחצי שעה, ב-40 דקות, איך אני יכול לעשות כזה דבר? אין לי שום כישרון מולד, אולי יש, אבל בסופו של דבר למדתי את זה מאותם אנשים, הם למדו את זה מהם, הם הביאו את זה אליי, אני הלכתי בדרך הזאת, ואני יכול להסיר פוביה ב-40 דקות, מה שעולם הטיפול לפעמים יכול להתחרבש חודשים רבים ולא להצליח. אז זה מודלינג. אגב, אני אגיד כמה מילים, מילטון אריקסון, הוא היה היפנותרפיסט, היה מהפנט, ממנו למדנו את כל התחום של הסוגסטיות, איך נותנים מחשבה חיובית, כתבתם כאן, שליטה בחשיבה, חשיבה חיובית, איך נותנים מחשבה חיובית, יש לנו לפעמים שנשתלו לנו מחשבות לא טובות, איך אנחנו משנים את זה, איך יוצרים קשר עם אדם, איך גורמים לו, איך אנחנו קוראים לזה השפה השלווה, איך אנחנו מתחברים לבני אדם ומצליחים להעביר להם מסרים, שהם יקבלו אותם, אמונות מעצימות, עתיד טוב יותר, וכל מה שקשור להרפיות והרפיות מתקדמות, זה קשור לעולמו של מילטון אריקסון, שתבינו כמה הוא פורץ דרך, בתקופה שלו הטיפול המקובל היה הטיפול של פרויד, זיגמונד פרויד, ואולי אתם יודעים כמה זמן היה נמשך טיפול קלאסי בפסיכואנליזה, שמישהו כאן אולי מושג, אולי שמע, כמה זמן יכול להימשך טיפול פסיכואנליזה. לפעמים יכול לקחת גם שנה ויותר. מירי אומרת שנה ויותר. עוד מישהו? אז טיפול כזה יכול לקחת אפילו 5 שנים, 6 שנים. ויקטור פרנקל מספר בספר שלו, אדם מחפש משמעות על מישהו שהגיע אליו אחרי 8 שנים לא הצלחה. זה טיפול מאוד מאוד ארוך, נדבר על זה אולי בקורס, ניגע בחלקים, ומילטון אריקסון היה מטפל במפגש אחד, רק התור אליו היה 3 או 5 שנים, ולכן הוא היה כזה אדם מיוחד שזה. אגב, אם אתם מדמיינים מישהו קריזמטי, כן, עם הרבה עוצמות, אז אני אספר לכם שהוא היה נכה, משותק, היה לו קול מאוד מאוד מונוטוני, רוב החיים שלו היה על כיסא גלגלים, בקורס נדבר עליו יותר, איך הוא צריך להתמודד עם זה ועדיין להצליח. אבל הוא התמודד עם דברים מאוד קשים. והוא ממש אחד הדברים שאנשים שאנחנו מדברים עליו ב-NLP, ולומדים ממנו המון. הוא ידע פשוט לגשת, הוא גם אומר שבזכות הוא היה נכה, והוא ישב המון המון שעות, ימים, חודשים, שנים, בכיסא, בלי לעשות הרבה, הוא צפה באנשים, והוא התחיל לקלוט נואנסים מאוד מאוד קטנים, וזה שידרג אותו. חוץ מזה כמובן שהוא למד לעומק וטיפל בהמון אנשים. פריץ' פרלס, אבי תורת הגשטל, יהודי גרמני, תורת החלקים, שגם היא נכנסה מאוד חזק ל-NLP, הוא אולי, הוא האדם נראה לי הראשון שחקרו אותו, ווירג'יניה סאטיר, גם יהודיה, אמריקאית, מטפלת משפחתית, עובדת סוציאלית, שהצליחה בצורה יוצאת מן הכלל לטפל במשפחות, משפחות זה לא רק בני זוג, זה גם אפילו הילדים, וריצ'רד בנדלר שחקר אותה אמר שהיא גם הפכה אותו לאדם טוב יותר. כן, אז יש 3 אנשים, 2 מהם יהודים, אז אם אתם רוצים אנחנו כבר יכולים לייעד את השיטה, בהמשך התפתחו עוד אנשים, יהודים בעולם הפסיכולוגיה זה מאוד מאוד חזק. אז מילטון לא היה יהודי לפי מה שידוע לנו. אז בסופו של דבר, אחרי כל המחקר הזה, מה עשו? מה יש לנו ב-NLP? יש לנו שני ערוצים. ערוץ הראשון זה דרך הסתכלות על החיים, חוכמת חיים, דרך למסגר מחדש, לראות דברים חיובים, להבין את נפש האדם, להבין מה קורה באדם מולנו, לדעת לתקשר טוב, וזה הצד הרוחבי של ה-NLP. ההנחות היסוד של ה-NLP שהולכות איתי כל יום, והן ממש משחררות, ובקורס הזה במיוחד שאנחנו משלבים עוד דברים, מדמיון מודרך ומהיהדות, אז ערוץ ראשון זה באמת לשנות את התפיסה לתפיסה הרבה הרבה יותר מטיבה, יותר שמחה, יותר אפקטיבית שמקדמת אותנו קדימה. ערוץ שני זה טכניקות. ב-NLP יש טכניקות. מה זה טכניקה? זה לא אומר שבסופו של דבר אנחנו לא חיים בתיאוריה ומנסים לשחות בתיאוריה, מקבלים טכניקה מאוד ברורה איך להעביר אדם מנקודה לנקודה. הוא עכשיו הולך לדוגמה לטסט, הוא משקשק מפחד, הוא רועד, הוא מפחד, אנחנו
יש לנו טכניקה מאוד מסוימת איך להעביר אותו מהמצב הזה למצב שהוא הולך רגוע ועם ביטחון. אז זה דבר קטן, יש דברים גדולים. מה זה דברים גדולים? דבר קטן זה דבר שלוקח מפגש אחד, שיכול לפעמים לקחת אפילו 15 דקות. אבל יש דברים גדולים כמובן כמו פרדות, דיכאונות, טראומות, שזה כבר תהליך. גם התהליך הזה הוא מאוד מאוד מסודר. אנחנו יודעים איך אנחנו מתחילים במפגש ראשון, איך אנחנו מסיים במפגש 12-14, והשיטה היא בסופו של דבר מאוד מסודרת. זה מה שמוחד ב-NLP אז, שיש בו גם את, את, את הטכניקות. עכשיו, אני רוצה להביא לכם דוגמה, כן, מה המשמעות של טכניקה ולמה חשוב שהשיטה מסודרת. אז הפעם הראשונה שאני עשיתי תהליך פוביה, זה היה עם בת משפחה שלא הצליחה לעבור מבחן בבן גוריון, למדה פיזיותרפיה, היה איזשהו חדר, בעצם מבחן בחדר גופות, משהו לא נעים, היא הייתה בכל מקרה מצב מאוד קשה בחיים שלה, אז חלשה מאוד, והחדר הזה בכלל היה לה קשה, הוא עשה לה לא טוב על הנשמה, והמדריכות היו מאוד קשוחות בחדר הזה, וזה ממש הרתיע אותה. באותה תקופה כל צעקה, כל ביקורת, היא הייתה מאוד חשופה לזה, וזה ממש פגע בה. והיא לא צריכה לעבור את המבחן הראשון, אני מדבר איתה, אני הייתי בבאר שבע, היא גרה בבאר שבע באותו זמן, אני מדבר איתה, אני מבין שיש לה מועד ב' מחר, והיא סיפרה לי, ואני קולט מהשיחה, שמה שחסר לה זה לא עוד ידע, זה לא שבת עוד על המבחן, זה פשוט יודעת הכל, אבל כשהיא מגיעה לחדר, הכל נאבד, כלומר זה לא נגיש לה, זה אתם יודעים שיש לכם המון המון ידע, ושאנחנו לחוצים, זה כבר לא נגיש. הסינים אומרים שהטענות הטובות ביותר בביקוח ומסע ומתן עולות בחדר המדרגות אחרי שאתה יוצא. מה קורה בחדר המדרגות? אני הרגעת. אז אמרתי להשמיע, בוא נעשה תהליך. היא אומרת, לא, שמע, אני מביא את הילדים עוד שעתיים, זה, אם אני, או שאני לומדת בשעתיים האלו, או שאני עושה את התהליך, כאילו, לאן לקחת את זה? אמרתי לה, אז בואי נעשה את התהליך. ככה, הבנתי כבר שזה העניין. עשיתי את התהליך, למחרת שולחתי את ההודעה הזאת, איי, טוב, הראשון אני שולחתי אחרי, ישר אחרי, תודה רבה, הצחוק משחרר וכיף, אנחנו מכניסים כאן לצחוק, לא חובה, אבל אנחנו, אם מוסיפים, זה מצוין, צריך כל יום לצחוק ככה וכו'. ואז היא שולחת למחרת, רציתי לספר לך שהמבחן היה ממש טוב, שחקתי בדרך שם כי נזכרתי בתרגיל, ועברתי. וזו ההודעה שהמדריכה, אותה מדריכה קשוחה, שלחה לי, היא אומרת לך המבחן, היקרה, אני לא חושבת מתרגשת בקלות, ומצאתי את עצמי כמעט בוכה היום, התרגשתי כל כך לראות את השיפור שלך, ונוכח שהשקעת, שתינו, שתי המדריכות, גאות בך, ומחלות לה שמשיכי, ונתיב זה ותמנפי את עצמך, למעלה, ואת תשכחי כמה את חזקה. אז זה ממש מרגש, וזה תהליך של, שהיה לה שהוא לוקח חצי שעה, 40 דקות, אבל זה רק להמחיש לכם כמה השיטה היא אפקטיבית. הפעם ראשונה שעשיתי את התהליך הזה. יש ביוטיוב, אני לא אראה את זה עכשיו, אבל ביוטיוב תרצו, יש גם סרטון של מישהי שעשיתי לה לפני סדנה, היא מאוד מאוד פחדה מהסדנה, היא הייתה מפגש כאן כמוכם לפני שנה, ואחר כך יצרתי קשר, אומרת לי שהיא סדנה שאני צריכה להעביר בציור, אני כל כך מתרגשת שקניתי חומרים יותר ממה שאני ארוויח מהסדנה, וגם אפילו כל החומרים שקניתי, אני מתפללת איפשהו שאנשים יתקשרו ולא יגיעו, יבטאו את הסדנה, מרוב התרגשות, מרוב פחד, מרוב לחץ. אז עשיתי לה, אמרתי לה, בסדר, בואי נדבר שעתיים לפני הסדנה, תני לי חצי שעה, זה מה שיכולה לתת, זה הזמן שהיה לה, עשינו תהליך, וביוטיוב מופיע סרטון שמספרת כמה התהליך שחרר אותה, פתח לה את האפשרות לעבור את הסדנה, ובדיוק איך שהיא דמיינה, ככה הייתה הסדנה, ולא רק שהיא לא ויתרה, הייתה חברה שהתקשרה אליה ואמרה לה, אני חולה, אני אולי לא אגיע, היא אומרת לה, לא, תגיעי, כן, כאילו, דפה אותה להגיע, היא הגיעה ושמחה, ולמה אני אומר לכם את זה? כי ב-NLP אחד הדברים המיוחדים, חוץ מהתהליך חומר שנדבר עליו, יש לנו תהליכים למקרי מצוקה, אדם עכשיו לפני טסט, לפני סדנה, טיפול אחר יגיד לו, היית צריך לבוא כבר כמה חודשים לפני, רוב הטיפולים. אני לא מכיר הרבה טיפולים שיכולים בזמן אמת, ממש רגע לפני מבחן, לפני סדנה, לפני תהליך רפואי, לפני לידה, אגב, כן, כל דבר כזה, לחץ, חצי שעה או 40 דקות, אם יש יותר טוב, אם פחות אפילו 10 דקות, לעזור לאדם ולא להשאיר אותו ככה. אז תדעו שיש את האוסף תהליכים האלו. אבל יש כמובן את התהליך עומק. תהליך עומק נוגע ממש בשורשים של הנפש, ו...
אתם יודעים מה, אני רואה שזה דילג לעין מצגת, אבל טוב, לא נורא. התהליך עומק נוגע בשורשים של נפש, וכאן אני רוצה קצת להעמיק בפירמידה של בייטסון. ג'ורג'י בייטסון הוא היה אנתרופולוג, חקר את נפש האדם, והוא גם היה חלק מהאנשים הראשונים שהאנשי ה-NLP התחברו אליהם, ולמדו את התיאוריות שלו. יש אומרים שהוא היה האנתרופולוג הגדול של המאה ה-21, הוא לא קיבל מספיק הכרה, אולי הוא יקבל עוד. ואחד כמה הנכונות של האדם להשתנות מאפשרת את השינוי. כמה הנכונות של האדם להשתנות מאפשרת את השינוי? המון. כלומר, זה מאוד חשוב, אנחנו גם עובדים על זה, אנחנו גם מכינים אותו. אבל אני אעבור אחר כך לשאלות שלכם, אני אפנה מכתוב, אני אחר כך אפנה לזה זמן. בכל מקרה, ג'ורג'י בייטסון עשה עבודה וגילה שפירמידה מסוימת, שהיא מסודרת ככה בכוונה. כל פירמידה, יש לה משמעות למה היא מסודרת ככה כפירמידה. והוא אמר שבנפש האדם יש רבדים על גבי רבדים. ככל שזה יותר למעלה, הרובד יותר למעלה הוא יותר משמעותי, והוא יותר משפיע על הרבדים למטה. עכשיו זה לא אומר שמה שלמטה לא משפיע למעלה, אבל זה אומר שאם תעשה עבודה ברבדים למעלה, השינוי למטה יקרה בצורה יותר מהירה ויותר משמעותית. ובואו נעבור לרבדים, ועד כאן אני קצת אעמיק איתכם. אז הרובד הכי חיצוני לאדם זה הסביבה שלו, אבל לא סתם יש לי סביבה, כן, מסוימת. זה קשור במי שאני, באיך שאני מתנהג, כן? כלומר, אם אני שחקן כדורסל, אז הסביבה שלי היא כדורסל, בגלל שאני שחק כדורסל. אם אני פסנתרן, אז הפסנתר. אם אני אדם דתי, אז חברה דתית וכולי. כלומר, הסביבה, אבל אנחנו איכשהו מייצרים את הסביבה שלנו. מה מעל הסביבה? התנהגות. אז מה זה התנהגות? אם הוא משחק כדורסל, אז שחק כדורסל זה התנהגות. אם הוא אדם דתי, אז איכשהו מתנהג, ואם הוא נגן, אז זה ההתנהגות שלו. כמובן שאם אדם מתנהג בהתנהגות של אלימות, הרבה פעמים הסביבה שלו תהיה סביבה דומה, כן? אז הסביבה לא סתם נוצרת, יש הרבה פעמים קשר להתנהגות של האדם. ההתנהגות של האדם מושפעת מהיכולות, הכישרונות והיכולות שלו. כאן אנחנו מדברים לדוגמה על שחקן כדורסל, למה הוא יכול לשחק כדורסל, להתנהג ככה, כן, לשחק שזה התנהגות בפועל, בגלל שיש לו כישרונות ויכולות. אדם שמלמד, זה בגלל שיש לו את הכישרון והיכולת להבין את החומר וללמד אותו, נכון? כלומר, מה שמאזין את ההתנהגות, זה כישרונות ויכולות. עד כאן זה מדרגות די ברורות שאנחנו רואים אותן, כולם רואים את הסביבה, כולם רואים את ההתנהגות של האדם, הכישורים והיכולות זה כבר נגלה ולא נגלה, כלומר, אנחנו רואים את הכישורים והיכולות שלו, אבל יש גם כישורים ויכולות שאנחנו לא רואים והוא גם הוא לא יודע עדיין. שיכול להיות שאם הוא יעשה עבודה, הוא יגלה אותם. אז זה מתחיל להיות קצת מחוסה טיפה. עכשיו שאנחנו עולים יותר למעלה, הדברים עוד יותר מחוסים מאיתנו, זה חלק מתת המודע, שמנהל את האדם, ורוב האנשים לא יודעים מה קורה כאן, בתהליך NLP אנחנו חושפים את זה, אנחנו לומדים את זה, אנחנו משנים את זה אם צריך, וזה הערכים, האמונות, הזהות והתכלית. זאת אומרת, שמה שמזין את היכולות ואת הכישורים שלנו, זה ערכים ואמונות. שמתם לב לדוגמה, אפשר לדבר על זה הרבה, אבל אני ככה אגע בדוגמאות שעולות לי, שמתם לב לדוגמה שבעולם החרדי, מוציאים הרבה תלמידי חכמים, כי זה ערך שמאוד חשוב להם, אז זה מזין את היכולת הזאת. הציונות הדתית, נגיד, מוציאים הרבה אנשים שהם חיילים מצטיינים, כי זה גם ערך שמאוד חשוב להם, נגיד, אני לוקח כאילו ערך שחשוב להם יותר מכל השאר לרוב. בחילונים הם מוציאים זמרים מצוינים, תסריטאים, שוררים, כן, בעצם אני לוקח את זה כחברה, אבל זה גם כאדם. איפה שהערכים שלי נמצאים, זה ישפר את הכישורים ואת היכולות שלי. אז זה אומר שמה שאני טוב, מאוד חשוב שאני אעריך את זה, כי אם אני לא אעריך את זה, זה יפגע בביצועים שלי. זה ערכים, שכאן גם נכנס עולם הכוונות החיוביות, זה אומר שאדם שיש לו גם התנהגות לא טובה, לפעמים יש שם ערכים שהם לא נכונים או בטעות, או סולם ערכים לא מסודר, אבל גם הדברים הלא טובים שאנחנו עושים, יש להם נקודה ערכית שחייב, אנחנו חייבים לזהות אותה בשביל לאפשר את השחרור. כלומר, לפעמים נקודה טובה, ערך טוב משמר התנהגות לא טובה. בתהליך NLP אנחנו שמים לב לזה ואנחנו משחררים את ההתנהגות, אחרי שאנחנו מבטיחים לתת המודע שהערך יישמר.
אנחנו בעצם משמרים את אותה גברת בשינוי אדרת, את הגברת, כאילו הערך בשינוי התנהגות. זה קשור לעולם הערכים. עולם האמונות זה גם עולם מאוד מאוד משמעותי ב-NLP, ועולם האמונות הוא עולם מאוד רחב, ובעצם אין תחום בחיים שלכם שאין לכם לגביו אמונות. אמונות זה משהו שאתם חיים אותו בוודאות גמורה, למרות שזה לא ודאות גמורה, כלומר זה לא מדע קר, אבל מבחינתנו זה מדע, זה ברור, כשמש. יש לכם אמונות, יש לנו אמונות לגבי גיל, מה זה זקנה. הרבה מאיתנו חושבים שגיל 8, 70, 80, 90 הוא זקנה, הייתה את חולדה שלא חשבה ככה וטיפסה את הרי הפיג'י בגיל 90 פלוס. בסדר? כי האמונה שלה לא הגבילה, מה שרוב האמונות של אנשים כן מגבילים. יש לנו כל מיני אמונות. האמונות לפעמים גם מייצרים מציאות, יכולים לייצר מחלה, יכולים לייצר תקיעות. אני אספר לכם עכשיו, האמונות אנחנו יכולים לדבר הרבה, אני אספר לכם ששני סיפורים שיש לי, שאנשים שהיה להם בעיות קשב וריכוז, או יותר אני הייתי אומר, כן, קשב וריכוז, אבל היה בסופו של דבר בעיות בלימודים, אחת היא סטודנטית, אחד בחור כיתה י' א', זה ישב על המון אמונות, שחררנו את האמונות האלו, והם הצליחו בצורה יוצאת מן הכלל, שאני אפילו לא דמיינתי. גם הרמת משכל שלנו, גם היא שייכת לאמונות, זה לא אומר שזה רק אמונות, אבל המון המון כאן נמצא גם באמונות. מה אני מסוגל ולא מסוגל, מה בכלל אפשרי לאנושות ומה לא אפשרי, זה עולם שלם של אמונות. אם רופא אמר לי משהו, גם כאן לפעמים נכנסת אמונה ושאנחנו יודעים לשחרר אותה, כי זה לא יטיב עם האדם, ועולם האמונות זה עולם מאוד מאוד גדול, ואם תלמדו לשחרר אותו, משהו מאוד גדול ייפתח בחיים שלכם. זה כמו סוג של כלא פנימי, אמונות מגבילות. אז יש לנו אמונות מגבילות, ויש לנו אמונות מעצימות. אז אם אדם חושב שהוא לא מסוגל למשהו, כנראה שהוא לא צריך לפתח את זה. אם נשחרר לו את האמונה, משהו בכישרון שלו, ביכולת, ייפתח, ההתנהגות ישתנה, והוא גם יצליח הלכה למעשה. מירי, רצית להגיד משהו? או ש... כן. אז זה עולם האמונות. מעל האמונות יש רובד עוד יותר, כמוס, סודי, נסתר, משפיע מאוד, שזה זהות. זהות זה אומר מי אני. כל אדם בסופו של דבר שואל את עצמו, מי אני ולמה אני ראוי. זה סוג של אמונה כלפי עצמי. אם אמונה זה מה אפשרי או לא אפשרי, מה אפשרי בעולם בכלל או לא, או מה אפשרי לי או לא אפשרי, זהות זה מי אני ולמה אני ראוי. אני אביא לכם דוגמה וסיפור על מישהו שעבדתי איתו שהיה מאמן, יועץ ארגוני, היום הוא יועץ ארגוני של מג"ב, באחד המחוזות, ולפני שהוא היה יועץ ארגוני, הוא היה מאמן ויועץ אסטרטגי, והוא רצה לעסוק בזה. ואם אני עובר על הפירמידה, אז הוא ידע איך להתנהג, היה לו, אם אתה רוצה סביבה, היה לו קליניקה, בסדר, הכל אפשר לו את זה, הוא ידע איך לעשות את זה, היה לו את היכולות ואת הכישורים, הוא העריך את מה שהוא עושה, הוא האמין במה שהוא עושה, הוא האמין שזה יכול לעזור לאנשים, והוא האמין שהוא יכול לעזור לאנשים. אף על פי כן היה משהו תקוע. עמוק עמוק בפנים גילנו, שמה שתקוע זה רובד הזהות. הוא אומר לעצמו, מי אני שאני אעזור לאחרים? מה, פתרתי את כל הבעיות שלי וכו'. אז זה רובד הזהות, שזה רובד מאוד מאוד עמוק, שאם אדם חושב שהוא לא ראוי, זה מה שהוא יקבל בחיים, וגם את זה צריך לפתור. מעל רובד הזהות, אנחנו מגיעים לרובד עליון מאוד, שקוראים לו תכלית. תכלית זה או שאתה נחשף לזה, או שאתה לא נחשף. אברהם מסלו, שעשה את פירמידת הצרכים המפורסמת, סיים את הפירמידה במימוש עצמי. ב-1978 הוא העביר שיחה בסן פרנסיסקו, והוא גילה עוד רובד שלא נחשף אליו, שהוא הרובד הבא בפירמידה, ומשום מה לא הכניסו אותו. כן, בפירמידה, שתחפשו פירמידה, תראו אותו. אבל, אספר לכם עליו. הוא קרא לרובד הזה ההתעלות מעבר לעצמי. הוא אמר שיש אנשים שמה שקדיע אותם זה לא המימוש העצמי שלהם, אלא משהו הרבה הרבה יותר עמוק. הוא אומר, הוא קרא להם אנשים ברי מזל שיש להם משהו הרבה הרבה יותר גדול שמניע אותם בחיים. הם בעצם חיים בשביל ערך יותר עליון מהמימוש העצמי שלהם.
התכלית זה בעצם מה שניטשה אמר, ויקטור פרנקל חיזק את זה, מי שיש לו למה, יסתדר עם כל איך. וברגע שיש לאדם תכלית, משהו נפתח ברובד הזהות, אומר, בגלל תכלית, אני בעצם שליח של זה, אז אני יותר ראוי. משהו באמונות מתחזק, משהו ביכולות משתנה, ההתנהגות והסביבה, הכל יכול להשתנות. אנחנו לפעמים רואים את זה, אתם יודעים, אנשים שחוזרים בתשובה. הוא מצא איזשהו תכלית, הוא מאוד מתחזק בתכלית הזאת, פתאום הוא משנה את הזהות העצמית שלו, מי אני, הוא מדבר כבר אחרת, הוא משנה את האמונות שלו, היכולות שלו משתנים, הוא לא למד עד היום, לא יכול לשבת דקה, פתאום הוא יושב ולומד ומשקיע ומקפיד על כל מיני דברים, ההתנהגות משתנה, הסביבה משתנה. דוגמה, אבל זה יכול להיות בכל תחום שאנחנו רואים את הרבדים האלו. עכשיו נגעתי ככה ברבדים דבר דבר. נוצא עכשיו לגעת קצת בעוד צד, בצד של הרוחניות או היהדות סביב זה. אני יכול נגיד ככה, יכולות התנהגות וסביבה, זה רובד שאנחנו קוראים לו רובד הנפש, כי גם לחיות יש נפש, גם לחיות יש יכולות וכישורים מאוד מסוימים, יש להם התנהגות מסוימת, וכל חיה יש לו את הסביבה שלה. כלומר כאן האדם לא נבדל מהבהמה בהרבה. אבל אנחנו, בניגוד לבהמות, לא מונעים רק מהיכולות שלנו. יש לנו ערכים ואמונות שמשפיעים ממש על הכישרונות שלנו, על הכישרונות שלנו. נכון? יש לנו אמונות וערכים. זה רמת הרוח שבנו. אגב, אנשי רוח, שאנחנו אומרים, מה זה אנשי רוח? זה אנשים שמתעסקים באתיקה, ערכים. או באמונות, מה נכון, מה לא נכון, כן? דנים בדברים שברומו של עולם, שלא, הם הרבה פעמים גם לא מדעת האור, אבל הם דנים. אז זה רוח, רמת הרוח. מעל רמת הרוח, יש לנו רמת יותר אינדיבידואלית, כלומר בערכים אנחנו יכולים, כאן אנחנו, מי שכאן בקבוצה, כנראה אנחנו שותפים בהרבה מהערכים שלנו והאמונות שלנו. אם הגעתם לכאן, הגעתם אליי, כנראה שיש לנו רפור כימיה בעניין הזה, לפחות בהרבה. אבל בזהות כל אחד הוא אינדיבידואל. כל אחד יש לו את הזהות המאוד מאוד מיוחדת שלו בעולם, השליחות האישית שלו. זהות זה רמת הנשמה. רבי חיים מוולוז'ין אומר הוא אומר שנון שערי בינה זה כנגד רמת הנשמה, נון זה אותיות מי, כלומר נון 50, מי 40 יוד 10, מן 40 יוד 10, בעצם הנשמה זה המי, מי אתה? כשאני שואל מה אתה, זה מה הכישורים שלך, זה מה, אבל כשאני בסופו של דבר מגיע למקום מאוד מאוד אישי, אני שואל מי אתה, זה רמת הנשמה, זהות, ויש מעלינו רמות יותר גבוהות, יש מעלינו תכלית, בתכלית אנחנו כאילו מוסרים את הנפש, כלומר אני מוותר על עצמי, המימוש העצמי הוא לא הדבר הכי גדול, יש משהו יותר גדול ממני, שאני מתבטא לפניו, ולכן זה רמת החיה. ביהדות חיה זה נשמה שהיא כללית, אני מתבטא למשהו הרבה הרבה יותר גדול, למה זה נקרא חיה? כי זה מביא הרבה הרבה חיים לאדם. אדם שיש לו משמעות בחיים, החיים שלו הרבה הרבה יותר חזקים ופורחים בכל תחום, מאדם שאין לו משמעות. ומעל החיה, זה כבר לא מופיע בפירמידה, מעל התכלית, זה כבר ידבק באינסוף, זה רמת היחידה, אחדות גמורה עם הבורא, מי שנמצא שם, לא נמצא כאן במפגש. אז ככה זה עומק על נפש האדם, ואני רוצה להגיד עוד דבר, ועכשיו קשר את זה ל-NLP. מה שקורה, בכל דבר מהרמות האלו, יש פרי וקליפה. מה זאת אומרת? מה זה קליפה? יש ערכים שהם קליפה, כלומר ערכים לא נכונים, לא ברורים, לא מבוררים, סולם ערכים לא נכון. יכול להיות שיש שם זה קליפה, ואדם חי כך. אמרתי לכם, גם אנשים שעושים דברים רעים, יש גם ערכים מאחורי זה, אבל יש כאן הרבה קליפות. אדם שמעשן, הוא לפעמים עושה את זה בשביל להיות עם החבר'ה, להיות חבר'מן, להיות כליל, או גם ערכים כמו של שמחה, ודברים טובים. אבל אנחנו אומרים שלא חייב להדביק ביניהם, וזה נלמד בקורס לעומק. יש אמונות מגבילות, זה קליפה. אמונות שאני לא מסוגל, שזה הולך לקרוא לי דבר רע, כן? ויש זהות שהיא בקליפה. כלומר, אדם שגיבש זהות ממש לא מטיבה, זה ממש לא הוא, הוא פשוט קלט מסרים מהסביבה שהוא היה בה, שמחלישים אותו, לוקחים אותו לכיוונים ממש לא טובים בחיים, לא לכיוונים שהוא צריך להיות בהם. וזה דבר מאוד נורא,
פתגם סיני אומר, אם אתה לא תהיה אתה, כנראה שאתה לא תעבוד בעבודה שנכונה לך, לא תגור במקום המגורים שנכון לך, לא תחתן עם האישה הנכונה לך, ולא תגדל את הילדים בדרך הנכונה לך. אז אם אדם עם זהות בדויה, זהות לא נכונה, זה החיים הולכים לכיוון לא טוב. אז זה דבר שאנחנו רוצים לעבוד עליו. מה אנחנו עושים בתהליך? אנחנו מנקים. אנחנו עושים הרבה ניקיון. ולמה צריך לנקות? מה אנחנו מנקים בדיוק? אז למה לאדם יש ערכים לא מבוררים, אמונות, מגבילות, זהות לא נכונה? זה נובע, אני אגיד את זה ככה, אפשר להגיד את זה בכמה מובנים, אבל אני אגיד את זה היום, אני אסביר לכם את זה, שזה נובע מזיכרונות. יש לנו המון המון זיכרונות שנהגו במהלך השנים, לא ביררנו אותם, נכנסו לתת המודע, הם מתקבלים כמובן מאליו ומנהלים אותנו. הדבר הראשון שאדם צריך לעשות בשביל התפתחות אישית, זה קודם כל לחשוף את זה, לגלות, לקרוא לזה בשם. הכלל אומר, מה שלא מודע לי, מנהל אותי. מה שאני מודע לו, מכאן אני יכול להתחיל ולנהל אותו. אנחנו פשוט מציפים את זה, מגלים מה הערכים שתוקעים את האדם, מה האמונות, ומה אחרי שאנחנו רואים שאדם נתקע, אפשר לזהות את זה, ומה הזהות. ואנחנו רוצים לעשות ניקיון, ניקיון מהשורש, מהמקום שזה נקלט, הזרע הזה, הלא טוב, וזה מכניס לנו לתהליכי העומק ב-NLP, תהליכי העבר, שבהם אנחנו מתחקים אחר השורש, אנחנו מכניסים את האדם למצב שהוא מאוד נינוח, רגוע וממוקד, וכל התשובות נמצאות באדם. אבל זה לא שעכשיו נמצא, זה לא שעכשיו אתם יכולים לקלוט את זה, אתם אפילו תופתעו. אבל הכל נמצא בתוך האדם, והרבה אנשים שנכנסים לזה, מאוד מופתעים שהם הגיעו לאן שהם הגיעו, אבל לא משנה, העיקר שהגענו לאן שצריך להגיע בשביל לנקות, ואז אנחנו עושים עבודת ניקיון. מנקים את הערכים, מבררים אותם מחדש, משנים את האמונות לאמונות מעצימות, משנים את הזהות לזהות נכונה, בריאה, שמתחברת לזהות האמיתית של האדם, ואז האדם גם יכול להתחבר לתכלית. זה תהליך עומק שהוא תהליך, הייתי אומר, תהליך מרגש. ושאדם מנקה את עצמו מכל אותם משקעים של העבר, נפתח משהו מאוד גדול בחיים שלו, אפשר לומר את זה ככה. או שמה שמניע אותנו בחיים זה זיכרונות מהעבר, שאנחנו לא מודעים אליהם, וזה רוב מה שמניע אותנו בחיים, או שמה שמניע אותנו זה השראה. בשביל להיות מונע מהשראה, צריך להתנקות מהזיכרונות. זו עבודה שאתם עושים כל החיים, אבל כל פעם אנחנו נפגשים עם איזושהי תקיעות בחיים, וזה בעצם מזמין אותנו לנקות איזושהי תקיעות בנפש, שלפי הפירמידה זה נמצא באחד המקומות האלו, שאנחנו משחררים את זה, אנחנו נפתח לנו דף חדש, להיות מונעים מהשאיפות הגדולות שלנו, של הנשמה, מהשראה. אז זה נפש, רוח, נשמה, חיה יחידה, וזה חלק מהתהליך של ה-NLP. אנחנו בעצם מסתכלים על האדם כעץ הפוך. שמעתם את האדם עץ השדה, אומר המהר"ל עץ הפוך. השורשים למעלה, הענפים למטה. זאת אומרת, שאם אדם יש לו תקיעות בהתנהגות, נגיד יש לו הרגל מגונה, התנהגות לא טובה. אם אנשים יעבדו רק ברמת ההתנהגות שלו, יחסמו אותו, זה לא יחזיק הרבה זמן מעמד. זה לא רק הרבה זמן מעמד, וגם יש מה שנקרא סימפטום נודד. נגיד, אדם הוא אלכוהוליסט, זה פשוט סיפור שהיה לי היום עם מישהי שסיפרה לי, על משפחה שיש רוצה לטפל בה, היא אלכוהוליסטית, ורוצים לחסום אותה מלשתות אלכוהול. איך? מכניסים לה איזשהו חומר לגוף, שאם תשתה אלכוהול זה יעשה לה נזק. זה רוצים לטפל ברמת ההתנהגות. במצב כזה יש סימפטום נודד, אז היא לא תשתה אלכוהול, היא תלך לסמים, או למשהו אחר, כן? אם אנחנו רוצים לעשות טיפול עומק, אנחנו צריכים לגעת בשורשים. השורשים זה זיכרונות מהעבר שמביאים את האדם למצב הזה, שהם מתבטאים בערכים לא נכונים, אמונות לא נכונות, זהות לא נכונה. כשאנחנו ננקה את זה, נאפשר לאדם לצעוד בחיים שלו לא מתוך העבר, אלא מהתכלית, מרצון לעתיד. משהו יצאו ישתחרר ויפתח, ומה שמונע, מה שעוצר אותנו בחיים, אולי זה הדבר הכי גדול, אחד התובנות הכי חשובות בחיים וב-NLP, שמה שיוצר אותנו בחיים, זה אנחנו עצמנו. זה לא שאנחנו עושים את זה במודע או במתכוון, אבל זה אומר שיש בתוכנו את מה שיוצר אותנו, כבר נמצא בתוכנו, לא בחוץ. אם נשחרר בתוכנו,
ישתחרר גם מה שיש בחוץ, וזה דבר שהוא אפשרי. אז אדם שהוא, אני אענה לשאלות שלכם כאן בצ'אט, אני רק אסיים כאן, אדם מצפוך, כלומר שהשורשים שלו בריאים וחזקים, יש לו אמונות מעצימות, זהות בריאה, מחובה לתכלית, ערכים נכונים, אז הענפים שלו מתפשטים, זאת אומרת שההתנהגות שלו יכולה להיות טובה, והוא יכול לפרוץ קדימה, ולהגיע מאוד מאוד רחוק, כי שהשורשים חזקים, הענפים יכולים להגיע רחוק, זה הכלל. ובתהליך עומק אנחנו עובדים על זה, אנחנו עובדים על זה, מחזקים את האדם, מחברים אותו לדברים הטובים שבו, בעין טובה, ומנקים דברים לעבר, על מנת לחבר אותו לדברים חיוביים. עכשיו אני פונה כאן לשאלות בצ'אט, האם NLP מתאים לטיפול בדיכאון קליני? התשובה היא שאנחנו כן, אנחנו מטפלים גם בדיכאון, הרבה פעמים דיכאון קליני, אני רק אגיד שהרבה פעמים דיכאון קליני נובע מטראומה. פעמים טראומה, זה, אנחנו לומדים על טראומה ב-NLP, אבל על פוסט טראומה אנחנו לומדים בהתמחות, שזה אנחנו לומדים גם עם טראפה בתנועת עיניים. ולפעמים כשנוגעים בטראומה צריך ללמוד גם את ההתמחות של הטראומה. אז בדיכאון קליני זה מהדברים האלו. אני עוד שאלות שלכם, עד כמה הנכונות של אדם משתנות מאפשרת את השינוי, אז דיברנו על זה, זה מאוד מאוד חשוב, ולכן אנחנו גם דואגים שיהיה לו נכונות להשתנות. אנחנו ממש דואגים לזה, שאדם יגיע לנו מוכן ולא יגיע אלינו פסיבי. אז עד כאן לפירמידה, לפני שאני אלמד אתכם משהו, איזושהי טכניקה גם עם הפירמידה, ואני אדבר אחר כך גם על הקורס, אני פותח לשאלות עד כאן על הפירמידה, על נפש האדם. בקשר לתת המודע, אנחנו אומרים שאמונות, ערכים, זהות ותכלית, זה לא במודע שלנו, והרבה מהעבודה של תת המודע זה לא רק, זה לא יספר לכם, יגיד לכם את כל הקורס, אבל זה כן דבר שפותח הרבה מהשיטות של הקורס. יש פרק על ערכים, פרק על אמונות, שנוגע גם בזהות, שאנחנו בעצם משנים את ההתנהגות דרך הרבדים העליונים. שאלות עד כאן? אפי קדר אצבת? האם המאסטר כולל טיפול בילדים? התשובה היא שכן ולא. כלומר, יש התמחות ילדים, מאוד ספציפית, עם הרבה יותר יצירה ועשייה, אבל זה לא משהו חדש, כלומר, זה בא על המאסטר. מה שאנחנו יודעים במאסטר על העקרונות, יש אנשים שבאופן טבעי יודעים לעבוד עם זה ולעשות גם לילדים. אבל מי שרוצה להתמחות, ממש עם ילדים קטנים, אז יש דרך לעשות את זה. אנחנו לומדים את זה בצורה קצת עם יותר יצירה, ציור, פלסטלינה, ילדים צריך להיות פחות מופשט. אשתי מטפלת בילדים, זה דבר נפלא, אני יכול לספר לכם שהילדה שלנו לא הלכה, כל הילדים שלי פחדנים מאוד מרופא שיניים, ואחת הילדות לא, המצב הגיע, היה כבר חמור ולא עסקים לשבת על כיסא, אשתי עשתה לה תהליך של שעה, חצי שעה אפילו, והילדה הלכה למחרת, פתחה את הפה ועשתה טיפול מלא. אני אנצל את ההזדמנות ואת השאלה הזאת להגיד שה-NLP הוא לא רק בגבולות הקליניקה. יש לנו את הקליניקה שאתם מקבלים ממש סט כלים לעבוד עם דברים, המון דברים. אמרנו פוביות, חרדות, פחדים, דיכאונות, דימוי עצמי וכל מה שקשור לזוגיות ועבודה, שזה רוב יושב על דברים כאלו. אבל גם בבית אני משתמש בזה המון, עם הילדים שהם צריכים ביטחון, שיש להם מבחן, הורדתי לבן אלרגיה, בן אחד חיזקתי אותו שיעלה לתורה בגיל 11, מאז הוא עולה באופן מתמיד, אשתי לפני סדנאות, או היה לה פחד מנהיגה, כל מיני טראומות קטנות שקורות בחיים, אני עובד איתה, אנחנו משנים את זה, אז אני עובד עם זה גם עם עצמי המון, זה עוזר לי באופן אישי, גם עם משפחה, וכמובן בקליניקה. עוד שאלות שלכם, אני פתח כאן את הצ'אט, רועי אומר, האם זה לא בעייתי לטפל באנשים בעיות נפשיות קשות, אחרי קורס של שנה, שנתיים, לגעת בנפש וטראומות, עבר יכול להיות גם מזיק, אם לא עושים את זה נכון. נכון? צריך לעשות את זה נכון, לכן אנחנו נלמד איך עושים את זה נכון, בלי להזיק, ואתם תדעו מה אפשר לטפל בה, אחרי שמעתם את ה-NLP הרגיל, ומה צריך התמחות טראומה. בסופו של דבר אנחנו מטפלים, וזה אחלה. האם יש מאמני NLP שהם עובדים שכירים, או שהאופציה זה רק פתיחת קליניקה עצמאית? בוודאי שיש כאלו שהם עובדים שכירים, יש כאלו שהולכים ללמד בתי ספר, יש, אני מכיר פסיכולוגית אחת שמעסיקה, מישהו של NLP, היום יש את תוכניות בבתי ספר, מה שאמרתי לכם שיש לי תוכנית
אז יש הרבה תוכניות שמשתמשות ב-NLP, ואנשים גם עובדים דרך שם, אבל קליניקה עצמאית זה דבר מאוד מאוד חשוב, וכדאי, אנחנו ניתן לכם את האומץ, גם לא להסתמך רק להיות חייבים. אפשר לדרך, אבל צריך לדעת גם להרים את עצמנו, ולא לסמוך על אחרים. איך מסתדר את האמירה שלך בהתחלת הרצאה לטיפול קצר, לפעמים מהסבר בהמשך על עבדים שונים מורכבים, תהליך התנתקות ועוד. אז אם אני מביא את השאלה נכון, אז אני אענה ואומר שיש לנו סל מאוד רחב של כלים, אתם תראו את הסילבוס, זה המון המון כלים, יש לנו כלים לדברים מאוד נקודתיים וקצרים, פוביה זה מפגש אחד, אלרגיה, מפגש אחד, חרדה ממבחן שיש עכשיו, אז מפגש אחד. עכשיו, אדם הזה עם החרדה ממבחנים, אני עזרתי לו במבחן הזה, אבל אחר כך אני יכול לעשות לו תהליך עומק. אז אמרנו שיש דברים שהם תהליכי עומק, אנחנו עומדים תהליכי עומק, אנחנו עומדים גם תהליכים שעוזרים לאנשים במצב ממש מצוקה של כאן ועכשיו. נגיד יש לו טיפול רפואי, עכשיו הוא צריך עזרה, אין לו זמן עכשיו לתהליך של חודשים. אנחנו יכולים לעזור לו עכשיו, לפעמים אנחנו נגיד, הוא צריך גם תהליך עמוק, אז אחרי שנעזור לו עכשיו, הוא יגיע רגוע, אפשר גם לעשות תהליך עומק יותר. האם טכניקה מסוימת מתאימה לכל בני אדם, או שיש טכניקות שונות לטיפול באותו עניין, ויש להתאים את הטכניקה לאדם שמולנו? טוב, אתם שואלים שאלות טובות. יש, אנחנו נותנים בהתחלה, גם הפרקטישן, אבל גם המאסטר, גילינו שזה מאוד עוזר לאנשים להתקדם ולצאת לשוק. זה קודם סט כלים, מהמפגש ראשון למפגש 12 או 14, שהוא מתאים לכל אדם. יש לו איזה היגיון, אנחנו נדבר על זה בקורס, איך זה בנוי, למה זה מתאים לכל אדם. בפועל, ככל שאתם משתפשפים יותר ומדייקים את עצמכם יותר, אז אומרים שהסירה מגיעה לחוף, היא יכולה לעזוב את המשוטים. כלומר, לא צריך את העזרה, ואז אפשר ממש לדייק עוד יותר לאדם, ובמקום 12 מפגשים, לקצר את זה ל-6 מפגשים. אז זה ביכולת שלכם. בסופו של דבר, זה די, יש דברים דומים. דוגמה, שני אנשים מגיעים אליי, לשתיהם יש אמונות מקבילות. אז אותה טכניקה של אמונות, תתאים לשניהם, רק כל אחד, התוכן שבתוך המפגש יהיה שונה. אם כי יש דברים שברור לנו שיש לנו מפגש, פוביה זה מפגש שאנחנו לומדים אותו מאוד מיוחד, זה מה שעושים, לא משהו אחר. אלרגיה, זה מה שעושים. יש דברים שמאוד נקודתיים, יש תהליך רוחב שהוא מתאים להרבה דברים. טיפול NLP למשהו ארוך הוא יחסית קצר, חודשים שנים, מפגש בודדים, למשל חרדות, מצוקות. NLP הוא נחשב בעולם הפסיכולוגיה, הוא התהליך הכי קצר, כלומר מה שפסיכולוג יטפל, נגיד אם מישהי עשתה עכשיו תאונה ויש לה פחד מנהיגה. עולם הפסיכולוגיה לא מצליח כל כך לטפל בזה, והוא יכול לעשות שיחות של שנים. ב-NLP אנחנו יכולים לעשות את המפגש של 1.5 שעות. עם זאת, יש דברים שאמרתי כמו חרדות או דיכאון, שהם יותר ארוכים. יש משהו שהוא מאוד ארוך, ואנחנו כבר נכנסים ככה לעומק, זה נקרא טראומה מורכבת. אדם שעבר המון המון טראומות בילדות, זה יכול לקחת אפילו שנים. יש לי מישהו שאני מטפל בו כבר קרוב לשנה. וזה נדיר, כי אני מטפל בהמון, הוא היחיד, הוא הכי ארוך שהיה לי, ואני לוקח את זה בסבלנות, כי הבנתי שיש כל כך הרבה אירועים, כל כך הרבה תקיעות בחיים, כל כך הרבה שנים, אז זה כל כך משולב, אבל בדיין, זה לא שאנחנו מחכים כמה שנים שיהיה תוצאה. כבר עכשיו הוא פחות חרד, הוא מצליח לשלוט ברגשות שלו, הוא יותר מדבר עם אנשים, אבל עדיין לא הגענו, לא, אני מבחינתי לא הגעתי למצב שהוא כבר אומר, זהו, אני רוצה להתחיל עם מישהי להתחתן, הוא בן 50, אבל הגיע הזמן. האם מה שהסברת הוא סוג של שילוב שיטת אנליזה לשיטת CBT? CBT זה עולם שעובד רק עם הדפוסי חשיבה של האדם, אנחנו גם לומדים את זה, החלות, השמטות ועיוותים, זה פרק שאנחנו לומדים אותו, אנחנו נותנים לזה מענה, אבל אנחנו מאמינים שזה לא הכל, צריך לעבוד גם עם מנות הערכים, דרך גם עולם הדמיון ותהליכי עבר, שזה ב-CBT לא מתעסק. אנחנו מגלים שזה מאוד מאוד עוזר וחזק. אז יש לנו שילוב, אנחנו לומדים גם את הכלים של מה שנקרא CBT, אבל אנחנו לא מסתפקים רק בהבנה של האדם, אנחנו ממש רוצים לרדת לעומק, שאנחנו מתמשים בשביל זה בדמיונות, ועולם הדמיון, ועולם שנקרא החזרה לשורש של הדברים. האם ללמוד מרחוק בזום? אז לא, אנחנו עושים קורס בירושלים שהוא משולב, הוא 28 מפגשים, שחלקם יהיה בזום, שליש מהמפגשים יהיה בזום, אם אדם מגיע רחוק והוא רוצה עוד מפגש 2 בזום, בסדר, אנחנו עדיף כבר שתגיעו, כי זה הכשרת מטפלים, והכשרת מטפלים דורש זמן ואחריות, ואנחנו רוצים לעשות את זה בצורה טובה ביותר, ואם יש לנו קבוצה לפנינו ואחד בזום, אף אחד לא רוצה לתרגל איתו, ולכן זה מאוד חבל. אז יכלנו לעשות מזה כסף, אבל אנחנו רוצים שמי שאיתנו יהיה עד סוף, והוא יצא מקצוען. טוב, אז אני רואה שאתם שואלים כבר דברים על הקורס, אז רק רגע, אני אסיים את הפירמידה ואני ארד לעניין של הקורס.
אני רוצה לתת לכם גם איזושהי תובנה, בכלי מאוד פשוט שאני יכול לתת אותו ככה, ככה דרך הזום, גם לי לראות אתכם, ולהכיר אתכם, ולדבר איתכם, ואז אני אדבר גם על, על השאלות שלכם ממש כבר לגבי הקורס. אז אני רוצה להראות עיניכם איזשהו עניין קודם. אתם מכירים את התמונה המפורסמת הזאת עם מנהטן, שהם יושבים על, על איזשהו מנוף, ואני רוצה לשאול אתכם, אם הייתי אומר לאדם ללכת, נגיד יש שם חצי מטר, הם יושבים, נגיד זה חצי מטר, הייתי אומר לאיזשהו אדם, בוא תלך על המנוף הזה, מתחילה עד הסוף. אדם ממוצע, שהוא לא פעל אולן יחיד בדורו, איך הוא היה הולך על המנוף הזה? אני שואל אתכם, אתם יכולים לפתוח רמקול או לכתוב לי? אדם רגיל, שהייתי אומר לו ללכת על המנוף הזה, מתחילה עד הסוף, איך זה היה נראה? לא היה הולך, רונית אומרת? המסרב? כן? זוחל? יפה. אז או שהוא לא היה הולך, או שהוא היה זוחל ונבעל. ועכשיו אני רוצה לשאול אתכם, אם הייתי לוקח את אותו ברזל, את הברזל הזה, את המנוף הזה, בדיוק, מוריד אותו לרצפה, ועכשיו אני אומר לאדם, תלך עליו. אז, איך זה היה נראה? איך זה היה נראה? הוא רץ עליו. GL, אז אני לא יודע מה השם, אבל... אז יפה, רץ עליו. מה ההבדל? למה? הרי זה אותו, אותו רוחב בדיוק. אותו אורך, אותו רוחב, הכל, אותו דבר. למה, למה כאן הוא זוחל וכאן הוא רץ? מה לדעתכם התשובה? כי אם הוא, פה לא יקרה לו כלום, שזה לרצפה. יפה. עכשיו אני רוצה לשאול אתכם, פחד. יפה. הרי לשוק אומרת פחד. אז אני רוצה לשאול אתכם, שימו לב למשהו מעניין. רביטל מתן סכנה, יפה. שהוא הולך על המוט שהוא ככה תלוי באוויר, איפה התודעה שלו נמצאת? כשאני אומר הולך על המוט הזה וזה נמצא באוויר, איפה התודעה שלו נמצאת? בפחד. בפחד מה הכוונה? איפה היא נמצאת? מה מפחיד אותו? בדמיון, מה יקרה? נכון, זה נמצא בנפילה, נכון? כן. יפה. וכשאני שם את זה על הרצפה, איפה התודעה שלו נמצאת? שלא יקרה. יש קרקע, יש משהו שתופס. ואז מה? ואז איפה התודעה נמצאת? בגלל שיש משהו שתופס ויש קרקע, איפה התודעה? בהצלחה. בהנאה? בהצלחה. אוקיי, יפה. אז אני אגיד לכם ככה. שהוא נמצא בין, על, בין שני בניינים, התודעה נמצאת על הרצפה למטה, על הנפילה. שהוא נמצא, שהמוט נמצא על הרצפה, התודעה נמצאת על המוט עצמו, על הברזל עצמו. אתם מבינים את זה? ומה זה אומר לנו? שהרבה פעמים מה שמכשיל אותנו זה איפה שהתודעה נמצאת. אם אני הולך לשיחה מול אנשים, ואני, התודעה שנמצאת בזה שאולי יצחקו עליי, שיתקעו לי המילים, שאני לא עובר את המסר, מה יקרה לי באותו רגע? לא צריך. נכון, בדיוק כמו הזוכל הזה, אני אגמגם, ידבר באיטיות, יחשוב על עצמי, יחשוב פעמיים, יתקע. אבל את אותה שיחה, אני אעביר... מול אנשים שאני מכיר, בני משפחה. אז התודעה שלי לא תהיה עסוקה בכישלון או שיצחקו עליי, נכון? היא תהיה עסוקה בדברים עצמם. מה שאני רוצה להגיד, זה הרבה פעמים וכלי לחיים, איפה התודעה שלנו נמצאת, ככה אנחנו מתנהגים. הרבה פעמים התודעה בצורה הישרדותית הולכת ישר לפחדים. אז כאשר יגורתי, בא לי אדם שולך על המוט הזה ורואה את הרצפה כל הזמן שהוא נופל עליה, סביר שהוא ייפול. כי משהו במוח שלו נמצא כבר בנפילה, הוא מכין את עצמו לשם. אבל שזה לרצפה זה לא יקרה. ולכן, שאנחנו לקראת מפגש, אנחנו יכולים להשתמש בפירמידה שעכשיו הבאתי לכם. כן, וזה מאוד פשוט. אתם יכולים לשאול את עצמכם, לקראת איזשהו משהו שאתם מתרגשים לפניו, איך אני רוצה להתנהג, נגיד במפגש, מה היכולת בקישורים שעומדים לרשותי, שיש לי, כן? אז אני טוב, אני מבין, אני אחד. אלו ערכים
חשובים לי כאן, אולי להעביר, אם אני לוקח שאדם מעביר שיחה, אז ערכים של להעביר את המסר הזה, אולי במסר הזה יש ערכים שחשובים לי, מה האמונות שיש לי, שאנשים הם טובים, שהכל עובר, שהכל יהיה בסדר, שאני יכול, איך זהות, איזה הוויה אני רוצה לבוא, במקום פתוח, נינוח, שמח, ותחליט למה חשוב לי לעשות מה שאני עושה, כאילו מעבר אליי, כן, למה זה חשוב? כי זה יביא לנשים איזשהו משהו טוב, כי במקום לחשוב עליי, לחשוב עליהם, מה אני רוצה לתת להם, תחליט זה מעבר אליי. פות את הפירמידה הזאת, אתם לא צריכים אפילו לרשום את זה, אפילו לצלם רק את הפירמידה, ולעבור לשלבים, ואז מה שאתם עושים, אתם ממקדים את התודעה על הקרש, כאילו במקום הטוב, להוזיד אותה מהמקום הרע למקום המוצלח. אתם תגיעו בצורה אחרת לגמרי, למפגש, הרצאה, כל דבר, אם אתם תגיעו ככה. אז זה, הפירמידה הזאת, אנחנו לומדים אותה הרבה ב-NLP, ויש לנו כמה טכניקות שאנחנו עושים עם כל הפירמידה בבת אחת. אחד לימוד זכות, ועוד כמה דברים, עכשיו נותן לכם איזושהי טכניקה שאני לרוב לא מגיע אליה בקורס, אבל זה נקרא חיבור המטרה לשורשה. לקחת מטרה ולשאול עצמי איך אני רוצה להתנהג, מה יכול להיות הקישורים שמשרתים אותי, שעומדים לרשותי, איזה ערכים חשוב לי לקדם כאן, מה האמונות שמסייעות לי, שאני מאמין בהם, איך אני רוצה להיות רמת הזהות, ולמה, מה התכלית שאני, מה שאני עושה. אני קצת מוותר על עצמי עכשיו, אני מוסר את עצמי לתכלית הרבה הרבה יותר גדולה. ככה אני אתן לכם גם טכניקה, אפילו אם לא תעשו את כל הרמות, תעשו חלק מהם, זה מצוין, כי כל פעם שאתם ממקדים את התודעה במשהו טוב, מה שעומד לרשותכם, זה מחזק אתכם. כשאתם חושבים שהתודעה בורחת בפן הישרדותי למשהו לא טוב, זה מחליש. אז אם אתם מתרגשים, לוקחים כמה נשימות, וממש בכתיבה או בדיבור עם עצמי, עושים את זה, ואתם תגיעו מקום אחר לגמרי, וב-NLP אנחנו נלמד עוד שיטות להביא את המודעות למקום החיובי, כמו הבחור עם הסדנה שסיפרתי לכם, שהיא באה עם פחדים, מה שקרה שם, עשינו תהליך שקצת עובד גם עם דמיון ועם תת המודע, עם גם טכניקות, איך להעביר את התודעה למקום המחזק, ואז הכל נראה אחרת לגמרי, כי את הכישורים והיכולות להעביר את הסדנה יש לה, כל מה שמפריע לה זה שהתודעה נמצאת בפחדים, בכישלונות. אז קחו את הטכניקה הזאת לתשומת לבכם, אתם יכולים לצלם את הפירמידה, יש גם באתר את הפירמידה הזאת עם חוברת ללימוד זכות, אפשר להוריד שם את החוברת וגם לראות את הפירמידה, אבל להשתמש גם כפי שלימדתי כאן. יפה, אז שאלות שאני רק שנייה עובר מה כתבתם. זה דוגמה לקוגניציה, מבינה שעל גבי זה יבוא הדמיון שפועל על הנפש. כן, זה קוגניציה, ועל גבי זה אנחנו עושים גם תהליך בדמיון, זה של אדם עמוק בפנים גם דמיונות לא טובים, אז אפשר לבטל אותם ולשים דמיון אחר ומשמעותי ומחזק, וזה ממש עוגן להגיע ממקום אחר למה שאנחנו עושים. יפה, אז ככה דיברתי במה שנגענו ב-NLP, שיטה מאוד מאוד רחבה בסופו של דבר, אמרתי לכם, אנחנו עושים גם קליניקה ועובדים עם מגוון רחב של דברים, אנחנו גם עובדים בבתי הספר, עם תלמידים, עם מורים, עם צוותי הנהלה, יכול להיות שנרחיב את זה מבחינתנו, אפשר גם להגיע לאייטק ולכל מקום, כי באמת יש כאן כלים שכל אדם צריך בחיים שלו, כלים על תקשורת בין אישית, של הנחות היסוד, של הבנת עולם הדמיון, עולם הרגש, דפוסי חשיבה, אמונות, ערכים, זה באמת סל מאוד גדול של כלים שמקבלים. ועכשיו אני אדבר קצת על הקורס עצמו. אני רואה שהנה הילד הצטרפה אלינו, תלמידה בוגרת שגם תהיה אסיסטנטית שנה הבאה, ואנחנו גם ניתן לה, ניתן לכם לשאול שאלות וגם ניתן לה לענות מהזווית ראייה שלה. אז קורס הכשרת המטפלים שלנו הוא קורס מאוד מקיף, הכי ארוך בארץ, הכי מקיף בארץ, אנחנו יודעים את מרב הטכניקות, והוא שונה מכל קורס אחר של NLP, במיוחד בפרק שנקרא פרק העבר, וגוף נפש. אנחנו יודעים גם הסרת אלרגיות וכאבים כרוניים. זה מה שגורם להרבה אנשים שלמדו NLP במקום אחר, להצטרף אלינו מההתחלה וללמוד, ויש לנו לא מעט כאלו. מה שאנחנו לומדים, הלכה למעשה, ואני כמובן אזנתן גם זמן לשאלות, אנחנו, כמה נקודות שאנחנו לומדים זה להפיג מתחים, אנחנו לומדים הרפאיות, הרבה סוגים של הרפאיות, הרדות, להשיג חרדות, מועקות, לטפל בזיכרונות מהעבר, לסגור מעגלים שלא נסגרו, אולי ביחסים בין אישיים,
ליצור חשיבה ממוקדת וחיובית, לשפר את התקשורת הבין אישית, זה משהו מאוד חשוב ב-NLP, וזה גם אחד מההצלחות של ה-NLP, שאנחנו ישר עובדים על התקשורת, ולכן מטופל שמגיע, הוא ישר מרגיש חיבור, ולכן הוא מקבל את התהליך. לשנות הרגלים מזיקים, שיכול להיות סיגריות, אכילה, אפשר לדבר גם על התמכרויות, אבל זה נדבר בהמשך, זה גם לפעמים קשור לטראומות. להשתחרר מתלות, לפעמים זה תלות באדם, לפעמים זה תלות ברגל או בחפץ, לפתח עצמאי. להסיר אמונות מגבילות ולבנות אמונות מעצימות, לשמור על שינויים שהושגו לאורך זמן, יש לנו טכניקות כאלו, איך לשמור על השינויים וליצור את העתיד הנכון בתת המודע, ולתקשר גוף, כלומר לדעת את שפת הגוף, אני משחרר כאבים כרוניים, כאילו שנתפס לי צוואר, אני משחרר את זה עם עצמי. כן, אז גם את זה אנחנו נלמד בקורס. אז אנחנו נחלל להכשרת מטפלים, כלומר המטרה שלנו זה לא רק ללמד NLP לכל אדם, יש הרבה מכללות שפותחות NLP לכל אדם, אנחנו באמת רוצים שמי שלומד, למרות שיש אנשים שבאים בשביל עצמם, אבל צריך לדעת שאנחנו, המטרה שלנו זה להכשיר מטפלים, לכן אנחנו עובדים בצורה מסוימת, מסודרת, מתקדמים שלב אחרי שלב, ובכל מפגש אנחנו עושים הדגמה, עושים טכניקות, מדברים עליהם, הסטאז' הוא יותר ארוך ממקומות אחרים, הכל במטרה, שמי שיוצא מהקורס, יש לו את הביטחון לטפל, הוא לא רק למד NLP בשביל עצמו, ועושה את זה רק בבית, הוא יכול לעשות את זה אם הוא רוצה, אבל אנחנו רוצים לדאוג שמי שיוצא, יכול לעשות תהליכים מאוד משמעותיים, זה המטרה שלנו. לכן אנחנו מלמדים גם את מרב הטכניקות בשיטה, כולל טכניקות טיפוליות, ומי שיוצא, יוצא עם הביטחון והיכולת לטפל. התעודה היא גם יוקרתית, היא מוכרת על ידי הלשכה הישראלית ל-NLP. הלשכה הישראלית ל-NLP נפתחה לפני שנתיים, לא כל הבתי ספר מוכרים, ושהיא ראתה שהרבה אנשים קוראים לעצמם קורס NLP, ואף אחד לא מפקח על זה, והיו קורסים ברמה מאוד נמוכה, אז היא נפתחה בשביל לעשות סדר. גם היום מעט מוכרים על ידי הלשכה, הלשכה אומרת מינימום שאתה צריך ללמוד, אנחנו לומדים הרבה מעל המינימום הזה, אבל אנחנו מוכרים על ידה, והלשכה דוחפת להכיר שה-NLP יוכר יותר ויותר בארץ, אז כדאי להיות מוכר על ידי הלשכה, ככל שיפתחו דלתות, אז רק מי שיהיה מוכר, יפתחו לו הדלתות. ואנחנו מוכרים על ידי ארגון ABNLP, זה המועצה האמריקאית ל-NLP, ארגון מאוד מכובד שנותן רק לאנשים שקיבלו תעודה שלו, לתת את התעודה ואת החותמת שלו. זה ארגון גם של היפנוזה וגם NLP בארצות הברית. והיתרונות זה המקצועיות, זה תעודה שהיא מוכרת, במקרה שלנו גם זה שילוב מקורות מהיהדות, ויש חוברות של כל החומר כתוב, מסודר, לא צריך לזכור הרבה, ממש אנחנו עובדים לפי החוברות, וקהילה איכותית של אנשים טובים ורציניים שבאים ללמוד ולהתפתח. והתוכנית מתאימה למי שרוצה לעשות שינוי מקצועי, וממש לעבור ולהתעסק בתחום הטיפול. הוא יקבל ממש את כל הכלים לפתוח קליניקה ולטפל, ממש בביטחון גמור, ואני נתקלתי בהרבה אנשים שעושים קורס ועוד קורס ועוד קורס, והרבה הרבה טלאים, הקורס הזה ממש יישב אתכם, ותמיד תרצו ללמוד עוד ותוכלו ללמוד עוד, זה בשמחה, אבל יהיה בסיס מאוד מוצק וחזק, שזה לשדרג את זה, אבל לא תרגישו צריכים ללמוד עוד קורס של לטפל, אתם תוכלו לטפל ברמה הכי גבוהה, זה שאנחנו תמיד רוצים ללמוד זה מבורך, אבל זה לא יהיה, זה יהיה, תהיה לכם ראייה מאוד מאוד כוללת, ואתם תרגישו שהתהליכים מאוד משמעותיים. זה מתאים גם למי שרוצה ליצור שינוי בחייו ולשלם משפחתו, לרכוש עוד כלים, הכוונה לרכוש עוד כלים, הרבה שמגיעים אלינו הם כבר מטפלים, או מאמנים, עובדים סוציאליים, מטפלים באמנות או בכל דבר, הם מטפלים גם בחיות, ובאים ללמוד עוד, אז זה מצוין, NLP יודע להשתלב עם שיטות טיפול אחרות. אין יותר משקיעים בזה, אבל בכל מקרה זה משתלב נפלא, ואם אתם רוצים להכיל את ארגז הכלים, זה גם יכול להיות לכם מצוין, וזה מתאים למי שרוצה ללמוד קורס רציני, מעמיק, ומה הכוונה, קורס רציני, יש נוכחות, יש לפחות 80%, אנחנו רוצים לעשות את זה, שיש מפגשים, יש חלק מהמפגשים מקוונים, חלק נמצאים, אנחנו רוצים שאנשים יגיעו ויתרגלו, ומי שרוצה רק לשבת בצד ולהקשיב לתיאוריות, אז זה לא הקורס, כי אנחנו
הכל בסופו של דבר יורד לפרקטיקה, למעשה, לטכניקות, ואנחנו מתרגלים הכל בשביל להשתפשף בזה. זה לא מתאים לאנשים שמחפשים רק תעודה והסמכה. רוצים רק תעודה ורוצים משהו ככה מהיר, שהם לא יכולים לא להיות בו ולקבל את ההסמכה. זה לא מתאים לאנשים כאלו, לא מתאים לאנשים שרוצים רק תיאוריות. ואנחנו עושים מפגש, כלומר, כל מי שירשם היום, בסופו של דבר יהיה שיחה אישית, בזום איתי, אנחנו נכיר אחד את השני, אנחנו נדבר, ואם אתם לא מתאימים, נגיד לכם, אבל לרוב מי שבא עד לכאן, הוא מתאים. עכשיו אני קצת פונה לשאלות שלכם, אתם גם מוזמנים לפתוח את המצלמות, רמקולים, לשאול בשמחה, גם הילד פה, והיא גם ניתן לה גם לענות. ככה, אז יש כאלה שאתם לא מעבירים אותם את הקורס ולא יוצאים תעודה. אני אגיד ככה, לגבי התעודה, יש תעודה אחת שמקבלים על עצם זה שנכחתם בקורס, תעודת לימודים, אבל יש את התעודה של הדרגה, של ABNLP והלשכה הישראלית, שבשביל זה צריך לעשות את הסטאז' ולעבור מבחן, שהוא לא כל כך קשה, הוא לא בא להכשיל, כן? מי שבקורס עובר אותו, אז אם אנחנו מעבירים כל מי שעובר את הכל עובר, מי שלא עושה את הסטאז' לרוב כולם עושים את המבחן, אבל מי שלא עושה את הסטאז' אז עדיין יקבל את התעודה, אבל זה פתוח לו, מתי שהוא יעשה את הסטאז' וישלח את הדוחות, אז הוא יקבל את התעודה גם של הדרגה. אז יש שתי תעודות, אחד על לימודים, אחד על הדרגה. מאוד מאוד חשוב לעשות את הסטאז', זה לא רק בשביל, זה לא איזשהו לעשות משוכה, זה באמת, זה מה שמכשיר אתכם להיות מטפלים. זה לא נחשב, אם זה נחשב להשתלמות למורות וגננות, כרגע זה לא נחשב, זה קורס ש... לא נשאר להשתלמות, מי שבא אליו יבוא כי הוא רוצה להיות מטפל או מטפלת. כמה מפגשים, הקורס, כמה תהליכים צריך לעשות בסטאז' מצוין, אז זה ככה. הקורס הוא 28 מפגשים כל דרגה. יש לנו קורס גברים וקורס נשים. קורס נשים וקורס גברים, שתיהם בירושלים. קורס נשים הוא משעה 9:30 עד 2, בימי שלישי, פתח אחרי החגים, ב-31 לעשירי. קורס גברים הוא באותו יום, יום שלישי, אחר הצהריים, משעה 4 עד 8:30. זה 28 מפגשים כל דרגה, 4.5 שעות. לגבי שנת שבתון והכל, אני אענה אחר כך לאנשים שזה מעניין אותם. בוא נדבר על הקורס עצמו. הילד, את פה איתנו? בוא נבדוק, הילד, לא יודע, אני רוצה להראות לכם בינתיים, שהילד תהיה איתנו, כן, אני יכול, הסטאז' אז ככה, נכון, שאלתם על הסטאז', הסטאז', אנחנו עושים 15 דוחות בפרקטישינר, זאת אומרת, 15 אנשים שאתם עוברים להם תהליכים שלמדנו בקורס, ובמאסטר 20 אנשים. זה לא מסובך, יש תהליכים שהם קצת רגילים, 45 דקות שעה, יש תהליכים אפילו של 15 דקות. אם זה בזום, זה לא מתקיים בזום, כלומר, יש שליש מהמפגשים הם בזום, אם יהיה יום חורפי מיוחד, אז יהיה עוד מפגש בזום, אז שליש מהמפגשים בזום, במאסטר קצת יותר משליש, השאר פרונטלי, כמובן שאם מישהו חולה או אחרי לידה, אז אנחנו פותחים זום. אז מי שלא יהיה איתנו ולא יכול להגיע, אז ייפתח זום, אבל לא כאן עקרוני, שליש בזום, כולם בזום, ואת השאר, אנחנו רוצים שכולם יהיו בכיתה, זה מאוד קשה שיש מישהו בזום והשאר בכיתה, אפשר לעשות מפגש אחד, שתיים כאלו, אבל לא יותר מדי. מי שגר בחול, אז יכול להיות שנפתח בהמשך רק בזום, אבל כרגע אנחנו לא פותחים רק זום. אז זה פשוט להיות מעודכנים, ושנפתח משהו, אם נפתח רק בזום, אז זה להיות מעודכנים, אולי זה יקרה בחודשים הקרובים, הבאים, לא הכל עדיין הקרובים. 15 מטופלים או 15 מפגשי טיפול, זה 15 מפגשי טיפול. כמה עולה הקורס, אז אני אמת אגיע לעניינים האלו, פרוצדורליים, אני רק רוצה להביא לכם כמה הודעות שצילמתי, מגיעים אליי הרבה הודעות מתלמידים או מאנשים אחרים על התלמידים. לפעמים אני, יצא לי לצלם כמה כאלו, יש עוד כאלו באתר ובפייסבוק, אני לא מכניס גם את כולם, אבל הכנסתי מפגשים שהיו בתקופת הסטאז' האנשים האלו היו בתקופת הסטאג' וזה מה שכותבים, אז מי שאחת שהפניתי אותה, אני מפלוסי הפניות גם, אז כתבה לי חג שמח לך בני משפחתך, תודה רבה על השידוך עם אביגיל, מטפלת בחסד עליון, אנושית, רגישה, אמפתית, מקצועית ועם נשמה ענקית, תודה. אז מאוד נפלא, כי זאת שכותבת את זה, היא עצמה מטפלת גם NLP וגם מטפלת עובדת סוציאלית קלינית, מטפלת בעוד איזה שיטה,
והיא קיבלה טיפול ממישהי שנמצאת בסטאז' כן? וזה מה שהיא כותבת. אז זה דבר ראשון. עוד הודעה שקיבלתי, זה בעלה של המטפלת, שתלמידה שלח לי, כותבת לה מישהי שגם נרשמה לקורס אגב אחר כך, בעקבות התהליך הזה, וזה היה תהליך קצר, היא אומרת לה, וואו, הרבנית היקרה שלי, זה היה הטיפול הכי טוב שהיה לי, את מדהימה, אסכם לך כך, כל הטיפולים שעברתי איתי למטפלת בשנה האחרונה, לא משתווים לטיפול אחד שלך. תודה, תודה, תודה. היא מאוד מאוד התלהבה, אמרתי לכם, היא גם נרשמה לקורס. סיפור מרגש מאוד על אחד התלמידים שהוא רב, הוא רב קהילה, והוא טיפל במישהו שהיה אלים, ומרוב האלימות שלו, אשתו זרקה אותו מהבית, הוא גר באיזה אוטובוס, שהוא נהג אוטובוס, הוא גר שם איזה חודשיים, והתקלח מג'ריקן. הוא מצב היה מאוד חמור, והוא טיפל בו, ובסטאז' במפגש החמישי הוא עשה לו תהליך שנקרא ילד הפנימי, תהליך מרגש, משמעותי, שבמקרה שלהם זה לקח גם שעתיים, ולא צריך לקחת ככה, אבל הוא סבלני מאוד ונותן את הזמן, ובסופו של דבר הוא כותב לו, האישה של אותו איש, הוא יצא ממש, הוא בחש שם התפרק, התנקה, הוא אמר לו שזה מאוד שינה אותו, האישה כותבת, בוקר טוב הרב, מה שלומך, ברוך השם, אסף חזר אתמול מואר מהטיפול, נראה שהוא כל כך מבקש ושמח בתהליך שעובר, זה ממש הצלת נפשות עבור כולנו, הבית שינה צורתו ואווירתו בצורה מדהימה, אני עכשיו ממש מחכה לו שיגיע הביתה מול העבר שהייתי בלחץ, שהיה אמור להגיע הביתה, תודה רבה רבה על הכל הכל, השם מברך אתכם, בכל מכל כל. סגלו זו, מה זה בתהליך של סטאז', כמה אפשר להשפיע על אנשים גם שהם מאוד מאוד קשים, כמו האדם הזה שהוא היה אלים, הופך שולחנות בשבתות, אז הכל אפשרי. ותהליך נחמד על אלרגיה, מי שהגיע לתלמידה שלי, שהבן שלה יש לו אלרגיה מביצים, סכנה, והגיע חג הפסח, מה, אם לא אוכלים ביצים בפסח, זה הופך את הסיפור למורכב יותר, אז היא עשתה לתהליך אלרגיה לילד, זה ילד מאוד קטן, התהליך עברנו אותו דרך האימא של הילד, והיא כתבה לה אחר כך, רוצה לשתף את כולם, שהאימא של הילדה שעשיתי לה, זה התלמידה משתפת, שעשיתי לה נטרול אלרגיה לביצים, התקשרה להגיד שהילדה אכלה כמויות של ביצים בפסח, ולא הייתה שום תגובה אלרגית, תודה להשם, אותה תלמידה היא גם מטפלת הוליסטית, היא בדקה את זה במקום גם עם מטוטלת, ואחר כך הסתבר שהילדה גם אכלה את הביצים, והכל היה על מקום בשלום, כל התהליכים שראיתי לכם כאן, זה עוד במהלך הסטאז'. יפה, אז לפני שאני אגיע לעניינים יותר פרוצדורליים, שאלות עד כאן, אתם יכולים לפתוח גם מצלמות, רמקולים, הכל בסדר, אני איתכם, ונחה, סבלנות, או, הילד כאן, אז לפני ש... טוב, אני... בואו תשאלו שאלות, אני גם אתן לילד לענות. בשמחה גדולה. אני שאלתי מקודם על הדרגות, אם תוכל להסביר. כן, אני אענה, זה פשוט. הדרגה הראשונה היא דרגת פרקטישינר, היא 8 חודשים, לאחריה מיד אנחנו מתחילים דרגת המאסטר, עוד 8 חודשים. בפועל, השינוי היה צריך להיות שפרקטישינר זה פרקטיקה בשביל האדם עצמו, מאסטר זה בשביל לטפל באחרים. גם הלשכה דורשת שמי שרוצה ממש תואר קליניקה לטפל יהיה מאסטר. אנחנו הלכה למעשה כבר מהפרקטישינר מלמדים אתכם איך לטפל. כבר בפרקטישינר אנחנו גם נכנסים למים העמוקים. אנחנו מההתחלה מכוונים לכיוון של טיפול. אז בסופו של דבר, שתיהם מכשירים אותך לטפל. במאסטר אנחנו פשוט מעמיקים בדברים יותר עמוקים, שאנחנו ראינו לנכון לשים אותם אחרי הפרקטישינר, שאז קל יותר להבין אותם ולהעמיק איתם. אז יש גם תכנים חדשים, יש גם טכניקות יותר עמוקות, שהן על גבי מה שלמדנו פרקטישינר, אבל בצורה יותר משמעותית ועמוקה. אז כשאתם תהיו בפרקטישינר, אתם תוכלו להבין מה זה המאסטר, אנחנו נדבר על המאסטר כבר בפרקטישינר, שם אתם תוכלו להבין את זה יותר לעומק, כי אתם תהיו בתוך העניינים, ואתם תבינו מה אנחנו בעצם הולכים ללמוד שם, במאסטר. אז זה בעצם קורס אחד, ואחר כך את הקורס השני? כן, יש את הפרקטישינר ויש את המאסטר, נכון, זה קורס אחד אחרי השני, אפשר להירשם בשניהם מלכתחילה, ולקבל הנחה, זה ללא התחייבות, ואפשר לפרקטישינר ואחר כך מאסטר, בסופו של דבר זה שתי קורסים שנותנים טכניקות שונות ועוד עוד עומקים, אחד על גבי השני. אוקיי, תודה. בבקשה. טוב, הילד, בואי דברי, ביקשתי עם הילד שתבוא, היא הולכת את הסטודנטית שנה הבאה, ורציתי שתשמעו אולי מישהי
מבחוץ, שמתקלת מהצד, שחוותה, שסיימה השנה את הקורס, ומהזווית שלה, הילד גם למדה לפני כן גם שיטה אחרת, ובא אלינו ללמוד את ה-NLP. אז תודה, הילד, שבאת. חבוד. כיף, בכיף, זכות, תודה גדולה. ככה, אז דבר ראשון מאוד מאוד משמח לראות הרבה אנשים שרוצים לקבל כלים טובים לעשות טוב בעולם. וכמו שהרב יוגב אמר, אני הגעתי מלימוד לימוד של כמה שנים מעולם האימון, וראיתי שחסר לי הרבה כלים, וככה גיליתי את ה-NLP. חשוב ממש, אני מניחה שרובכם יודעים, שהיום יש המון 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 היצע, ואיפה ללמוד, מה ללמוד, כמה ללמוד, ואחרי שקצת גם נפלתי בפח בעניין הזה, החלטתי לצאת קצת למסע בירור של מקום שמלמד באמת בצורה מקצועית, כי יש הרבה מאוד מקומות שאכן מלמדים. אבל מעט מאוד מקומות באמת גיליתי שבאמת יש לימוד באמת מאוד מאוד מקצועי, יסודי, מאלף עטף, ולא רק את העקרונות הכלליים או את הכלים הפשוטים. קשה מאוד לפרט את זה עכשיו, אבל יש פער מאוד מאוד גדול במקומות השונים שמלמדים את השיטה. הרב יוגב, אחד הדברים שמאוד מאוד ייחודיים בלימוד איתו, זה הנקודה של המקצועיות והעמקה, ובאמת זה משהו מאוד מאוד מיוחד לרב יוגב, ויחד עם זאת, הוא הולך עם כל אחד ואחת יד ביד, לא משנה מתי, מתקשרים, כותבים, הוא ישר יבוא, יענה, ייתן עצה טובה, וזה דבר שהוא מדהים. אני רואה היום את המקצועיות, ואני בסך הכל שנה אחת אחרי הסיום לימודים, וברוך השם, זה באמת ברכה גדולה. אנשים שלמדו גם במקומות אחרים באים ומתייעצים, כי הפער הוא באמת מאוד מאוד גדול. ככה מלב אליו אני אומרת, אין מה להתלבט, מי שככה זה יושב בליבו ורוצה לקבל את הכלים הנפלאים, זה המקום. גם יש בונוס נוסף, שהוא באמת לומדים אצל אדם ירא שמיים, והכל, הכל, הכל, הרב יוגב מראה לנו איך הכל יוצא מתוך הקודש, וזה לי היה מאוד מאוד משמעותי. וחשוב מאוד מאוד לומר שתוך כדי תנועה, כל הזמן מתנסים וחווים את הדברים, ויש מי לשאול חבורה, ככה מתגבשת לחבורה איכותית, וזה מאוד מאוד משמעותי. הדבר, אני חושבת שקשה קצת להסביר אותו, אבל באמת התהליך שעוברים בפרקטישנר, הוא בעצם עובר על שני מסלולים מקבילים, אחד כלפי עצמי, ואחד במקביל, אתה מקבל כלים גם כן כלפי המטופל שלך. אני יכולה להעיד על עצמי, על הרבה מאוד שינויים שעברתי בחיי בעקבות הלימוד, ולא דמיינתי, לא התכוונתי, אבל אפילו בדברים מאוד מאוד, מדברים מאוד מאוד קטנים, לדברים שקשורים בכל המשפחה, והכלים הם פשוט יוצרים ריפוי לנפש, גם למטפל וגם למטופל. הדבר המצחיק הוא, אני אספר הרב יוגב, שבסוף הקורס באו אליי, אמרו לי, וואי, אלס, הכתב שלך כל כך נעים וברור, פתאום התבוננתי, ובאמת הם צדקו, בדרך כלל הכתב היד שלי היה חרטומי ביותר, ופתאום התבוננתי, וזה היה הצג חיצוני לראות איפה הנפש שלי נמצאת, אחרי הלימוד והטיפול שקיבלתי במסע הזה. לרגע, אני חושבת שלא כדאי להתלבט,
ומי שמתחיל את הפרקטישנר לא רוצה לעזוב, והוא ימשיך למאסטר, כי הוא רואה שיש עוד ועוד עמקויות שמאוד מאוד משמעותיות. אז הדבר הזה ככה חשוב לציין אותו, כי עכשיו לא ממש מבינים עד הסוף מה זה בעצם אומר. עכשיו אני רוצה גם כן לומר כלפי הנושא של הסטאז', אני לא יודעת איפה כל אחד עומד ביחס לעשייה, אבל כשאתה צולל המים תוך כדי הלמידה, אתה ממש ממש מתחיל בתנועה הנכונה ומתמקצע כשיש אנשים גדולים שהולכים איתך יד ביד, זה פשוט ברכה גדולה. והנקודה הזאת של הדיוק הזה עוד ועוד הוא מאוד מאוד משמעותי. נראה לי שסך הכל אמרתי את רוב הדברים, ובשמחה אם יש משהו, אם יש משהו לשאול, אפשר גם כן אחר כך בפרטי, בשמחה ובאהבה. תודה רבה, איילת.